פרשת השבוע, פרשת בו. פרשתנו מדברת בנוגע ליציאת מצרים. המכות האחרונות שקיבל פרעה, ולאחר מכן שבני ישראל יוצאים מארץ מצרים. מתי בני ישראל יצאו? מכת בכורות הייתה בלילה, ולאחר שהייתה מכת בכורות בלילה, יצאו בני ישראל ביום. ויהי בחצי הלילה והשם היכה כל בכור, ובעקבות מכת בכורות שהייתה בחצות הלילה, פרעה והמצרים מיהרו לשלח את בני ישראל מארץ מצרים. היציאה בפועל הייתה ביום, כפי שנאמר, בעצם היום הזה יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. וכפי שרש"י אומר, שהקדוש ברוך הוא הראה למצרים שהיציאה היא בעצם היום. כלומר, ביד רמה, בגבורה מפורסמת, ולא בהיחווה. חכמינו אומרים בתלמוד, במסכת ברכות, אמר רבי אבא, הכל מודים שנגלו ישראל ממצרים, לא נגלו אלא בערב, שנאמר, הוציאך השם אלוקיך ממצרים לילה. כתוב בתורה לילה. וכשיצאו, לא יצאו אלא ביום, שנאמר ממחרת הפסח, יצאו בני ישראל ביד רמה. כלומר, אין כאן מחלוקת. המצרים נחפזו לשלח את בני ישראל מחצות לילה, כלומר שבעצם מבחינת רשות, כדברי רש"י, נתנו להם רשות כבר בלילה, אבל עצם היציאה בפועל הייתה ביום. הגמרא ממשיכה ואומרת, תניא נמי אחי, למדנו הוציאך השם אלוקיך ממצרים לילה? שואלת הגמרא, וכי בלילה יצאו? ולא לא יצאו אלא ביום, שנאמר ממחרת הפסח יצאו בני ישראל ביד רמה, אלא מלמד שהתחילה להם גאולה מבערב. לסיכום, מכת בכורות ומה שהמצרים נחפזו לשלחם היה בלילה. בפועל מתי יצאו? בעצם היום הזה יצאו בני ישראל. הרמב"ן בפירושו על התורה גם מזכיר את דברי הגמרא, והרמב"ן כותב שהחיבור בין יום ולילה ליל שימורים מול השם להוציאה מארץ מצרים נתן להם רשות לצאת והיו בני חורין. כלומר, כבר בלילה הם הרגישו בני חורין. אבל בעצם היום ההוא יצאו מכל גבול מצרים. כלומר, בהרגשה שלהם, בתודעה, שהם ראו שהמצרים ממהרים לשלחם חיפזון של מצרים, הם הרגישו כבר בני חורין. אבל היציאה בפועל הייתה ביום. עד כאן לפי פשוטו של מקרא. מה המסקנה ההלכתית המתבקשת כתוצאה מהעניין הזה? חכמינו אומרים שעלינו להזכיר יציאת מצרים גם ביום וגם בלילה. בכל דור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. כל יום אנחנו מזכירים את יציאת מצרים, ולא רק בימים אלא גם בלילות. למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, אומרים חז"ל, ימי חייך הימים, כל ימי חייך להביא הלילות. ולכן אנחנו מזכירים את יציאת מצרים גם בתפילת שחרית, בקריאת שמע של שחרית, וגם בקריאת שמע של ערבית, בקריאת שמע של המיטה, ואמונה כל זאת וקיים עלינו בתפילת ערבית, המכה בעברתו כל בכורי מצרים וכולי. כלומר שעלינו לזכור את יציאת מצרים גם ביום וגם בלילה, זכר לזה שיציאת מצרים התחילה בלילה
ובפועל היא הייתה ביום. זה העניין ההלכתי המתבקש. כל דבר, כפי שלמדנו פעמים רבות, לכל דבר יש תוכן רוחני. מה המשמעות של יציאת מצרים ביום, ומה המשמעות של יציאת מצרים בלילה? מה ההבדל מבחינה רוחנית, אם זה היה ביום או בלילה? ואם היום מבחינה הלכתית עלינו להזכיר גם ביום וגם בלילה, זאת אומרת שיש יהודי שנמצא בלילה ובוודאי רוצה לצאת ממצרים, ויש יהודי שנמצא ביום ומואר אצלו, ועם כל זה גם הוא צריך לצאת ממצרים. הדברים יובנו בהקדים שהמושג מצרים מתחיל לא במושג שלילי שקשור עם שיבוד של אומות זרים, אלא המושג מצרים מתחיל מהעניין של מצרים דקדושה. כלומר, גם בצד הקדושה יש עניין שנקרא מיצר וגבול דקדושה. מצרים דקדושה זה יום, וגם מזה צריכים לצאת, ויש מצרים דקליפה שזה לילה. כולנו מבינים, מצרים של קליפה, שהיצר הרע שולט על האדם, והוא מיצר על האדם, אדם צריך לצאת מהמיצר. מיצר דקדושה, אדם נמצא בעבודת השם בקדושה, הוא מתנהג כפי שצריך להיות, ובכל זאת הוא עדיין נמצא במצרים. וגם מהמיצר הזה הוא צריך לצאת. למה אם אדם נמצא באווירה של קדושה, עליו לצאת גם מהמצרים? הרי הוא נמצא בדרגה של יום, הוא נמצא מואר. למה אדם שנמצא באור וקדושה, עליו לצאת ממצרים? האדם בנוי משם הוויה. אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. אנוכי השם אלוקיך. בכל אחד מאיתנו הקדוש ברוך הוא שם את שמו. מה זה מבטא שם הוויה? למדנו בתניה שיוד של שם הוויה מבטא את החוכמה שבאדם, נקודת החוכמה. ה' מבטא את עניין הבינה כציור אות ה', אורך, רוחב, עומק, ג' קווין. ו' מבטא את ששת המידות שיש באדם, אהבה, עירה, רחמים, נצח, עוד יסוד. וההי האחרונה מבטא את עניין המעשה של האדם. כלומר, בציור שם הוויה יש לנו את המוכין של האדם, את המידות של האדם, תכונותיו, את הצד המעשי. דבר ראשון, כשמדברים על יציאת מצרים, אדם צריך לדאוג שהחלק של ההי האחרונה, שזה המחשבה, דיבור ומעשה, ה' מחשבה, קו עליון, קו ימני וקו שמאלי, דיבור ומעשה, שהמחשבה, דיבור ומעשה יהיו בצד הקדושה. דבר שני, אדם צריך לדאוג שהמידות שלו, שהתכונות שלו ייצאו מהמיצרים. לאחר מכן אדם צריך לבדוק שהשכל שלו גם יוצא מהמיצר, שזה הבינה, ה' הראשונה. ולאחר מכן אדם צריך לצאת אפילו מהמיצר של חוכמה. פירוש הדברים. האופן הכי נמוך שיש אצל האדם, שיש לאדם מדידה והגבלה וגבולות מצד היצר, שמביא אותו לעבור על עבירה רחמנה ליצלן במעשה או בדיבור ומחשבה. לאדם נדרש לצאת למלחמה עצומה. זה יציאת מצרים בפשטות, ה' האחרונה, להוציא את ה' האחרונה שבנשמתו מן המיצר ולמרחב. יש דרגה של מצרים יותר בדקות. מדברים על אדם שנזר בתכלית מלא לעבור על איסור, ואפילו איסור קל של דברי סופרים הוא גם נזר. אבל בענייני היתר, עניינים שהם מותרים, הוא מתנהג מתאים להנחות העולם. מה הכוונה הנחות העולם? כל דבר שהוא עושה, הוא שואל מה יאמרו הבריות, איך יגיבו על זה. הוא לא שואל את עצמו מה אומרת הנשמה. בכל ההנהגה הרוחנית שלו החיובית, הוא מדוד ומוגבל לפי הרגש העולם שמסביבו. כל דבר הוא מרגיש את הסביבה,
ומתחשב בה, וכל הזמן הוא שואל את עצמו מה אומרים. זאת אומרת, הוא עושה דברים טובים, אבל בתוך הדברים הטובים שהוא עושה, הוא כל הזמן בודק את הסביבה, האם היא מקבלת אותו, האם זה מתאים להלך רוח. זאת אומרת, הוא מאוד קשור עם הרגשות שסובבים אותו, לדעת אם הוא עושה נכון. הוא לא נמצא בנקודת שחרור, שהוא עושה את הדברים כי הדברים צריכים לעשות. המידות שלו בודקות עד כמה צריכים לעשות את הדברים. הוא נזהר מדברים שאסור לעשות, כי הוא כבר יצא מהמיצר של ההי האחרונה, שמבטא את העניין של המעשה ודיבור ומחשבה, אבל ברגשות הפנימיים שלו הוא כל הזמן מתנהג לפי הנחות העולם. הנחות העולם, הכוונה לומר, יש תפיסה איך שהעולם הזה חושב, איך שכולם חושבים. מה, זה לא מתאים שאני לא אעשה כך, כי כולם עושים כך. אבל אלו שעושים כך עושים כי כולם עושים, ולאו דווקא שזה רצון השם, ולאו דווקא שזה מתאים לנשמה האלוקית התאורה. אבל כולם רגילים לעשות ככה, גם אני רגיל לעשות ככה, בתוך צד הקדושה. כלומר, הנחות העולם תופסים מקום אצלו. זה לא מתאים ולא יאה. הוא בודק את הדברים לפי איך שהסביבה מדברת. אפילו לפי השולחן ערוך. בחסידות הרבה מדברים על זה, שיש יהודי שהוא שומר מצוות לחלוטין, אבל הוא מושפע מאוד מהנחות העולם. כלומר, איך שהעולם, עולם מלשון העלם והסתר, לפי איך שהעולם מתנהג ככה, הוא מתנהג בתוך הקו של תורה ומצוות. אבל אין לו משהו שהוא יוצא מעצמו. זה דרגה שנייה של מצרים. גם שאדם זוכה כבר לצאת מהמדידות והגבלות של העולם שמסביבו, עלול האדם להיות קשור ואסור בהגבלות מצד הטעם ודעת, מצד השכל הקר של האדם. הוא כבר לא מתחשב כל כך עם הסביבה, אבל הוא כל דבר בודק מה הוא מבין, מה הוא חושב, ולפי זה הוא עובד את השם באופן מוגבל. גם מזה האדם צריך לצאת מהמיצרים, כי הנשמה עדיין לא משוחררת. מה זה יציאת מצרים בדרגה הגבוהה ביותר? שהאדם עובד את השם מצד חוכמה שבנפש. שזה נקודת היוד, נקודת האמת. אבל גם את נקודת היוד, שזה נקודת החוכמה שבאדם, שמבטאת עניין של מסירות נפש, גם אותה צריכים להוציא מהמיצרים. מה יכול להיות מיצרים בנקודת היוד שהיא נקודת המסירות נפש? ניחא שהמעשים שלו לא מספיק מזוכחים. ניחא שמתחשב ברגשות שלו איך שכולם מרגישים. ניחא שהשכל שלו מוגבל, הוא עושה את הדברים לפי הגבלה שכלית. אבל אם הוא כבר זכה להגיע לחוכמה, שחוכמה שבנפש למדנו בתניה, זה נקודת המסירות נפש? איך יכול להיות שאדם עובד את השם למעלה מטעם ודעת, ועדיין בגבול, עדיין במיצר? סיפר הרבה בשם הרבה הרייץ, בעל ההילולה של י' שבט, השבת הבא עלינו לטובה, שהרבה הרייץ סיפר על בן אדם מסוים, שראו אותו מעריך בקריאת שמה. הרי חזל אומרים שמי שמעריך בקריאת שמה, מעריכים לו ימיו ושנותיו. שאדם מעריך בהתבוננות שהשם אלוקינו והשם אחד והשם הריקיים והעדה לדרוכות העולם, והוא מכליל את עצמו בתוך זה, הוא מתבונן בזה שאחדות השם תופסת את כל המציאות וחושב על זה בצורה עמוקה. אומרים חכמינו, כל המעריך באחד מעריכים לו ימיו ושנותיו. זה לא להעריך במילה אחד, זה צריך להעריך קצת, אבל במחשבה ובכוונה, אדם יכול להעריך חצי דקה ודקה ויותר מזה. סיפר הרבה הרייט שפעם ראו איזה בן אדם, שהעריך במחשבה בהשם אחד, ושהוא סיים אחרי התפילה, הוא אמר לעצמו, כמעט דקה הצלחתי להתבונן בהשם אחד. זאת אומרת, כל העניין של השם אחד, זה מסירות נפש. אבל הוא יכל עדיין למדוד על השעון כמה זמן או כמה רגעים הוא עמד בתנועה של המסירות נפש. זאת אומרת שגם התנועה הזאת של המסירות נפש, עדיין הוא בדק על השעון לראות כמה זמן זה היה.
זאת אומרת, לפעמים האדם נדמה לו שהוא יוצא מכל ההגבלות, אבל הוא מודד על השעון כמה הוא יצא מתוך כל ההגבלות. הוא נמצא באיזה מקום והוא רוקד ושר ושמח, הוא אומר, כן, רקדתי 3 דקות, או, עשיתי פה דבר נפלא, יצאתי מעצמי, אבל עדיין הוא בודק את עצמו על השעון, כמה היה היציאה מההגבלות. זאת אומרת, שהוא נמצא בנקודה של יוד, בנקודה שהוא רוצה לצאת מההגבלות, אבל גם היציאה מההגבלות מדודה לפי השעון. זאת אומרת, הוא מרגיש עדיין את הנקודה שאני מתנהג במסירות נפש. זאת אומרת, לא יצאת מההגבלות שלך. כי אם אתה יוצא מההגבלות שלך ואתה מודד על השעון כמה זמן יצאת מההגבלות שלך, למרות שעשית מעבר לרגילות, אבל זה שאתה בודק את זה על השעון כמה יצאת, זאת אומרת שעדיין לא היית בנקודה של בלי גבול. זה יציאת מצרים, אפילו בדרגה שהוא אוחז כבר ביוד של שם השם. הוא נמצא בנקודה של חוכמה של ביטול, אבל הוא בודק את עצמו גם בנקודה הזו. יציאת מצרים אמיתית, שאדם שומר על המחשבה, דיבור ומעשה, אז ההי שלו משוחררת, ההי שבנשמתו, הרגשות שלו לא מושפעים מה יגידו, אלא מה השם רוצה, הוא לא מושפע אפילו ממה שהוא מבין, כי הוא יודע שההבנה שלו מוגבלת, ואפילו מתי שהוא עושה דברים מעל ההגבלה, הוא לא מודד את זה, אלא הוא נמצא בתנועה שהוא נשפח להשם בלי זמן, אין כרגע שעון, אין כרגע מציאות, הוא נמצא בנקודה של מסירות נפש, ויציאה מההגבלות ללא חשבון. עכשיו אנחנו מבינים קצת, מה זה נקרא יציאת מצרים של לילה, ומה נקרא יציאת מצרים של יום. אם האדם יודע שהוא במצב של לילה, שהיצר הרע שולט עליו על מחשבה, דיבור ומעשה, אז הוא צריך לצאת ממצרים כפשוטו, לצאת מהמצב של לילה ולהיות מואר, להגיע לצד הקדושה. אבל עיקר יציאת מצרים זה ביום. כי מתי שיהודי כבר מרגיש שאני מואר, אני נמצא בכזה מקום שאני שומר תורה ומצוות, ואני הולך בדרך הנכונה, ואני סמל ודוגמה, כאן זה המיצר האמיתי, וכאן צריכים לצאת ממצרים. זה היציאת מצרים של היום. ולכן הקדוש ברוך הוא עשה שקודם יהיה את ההבנה ברורה שהמצרים דוחקים אותם בלילה תיצאו. דבר ראשון, תבין שאם אתה נמצא במצב של לילה, שכוחות הקליפה חס ושלום משתלטים עליך, על המחשבה, דיבור ומעשה, בוודאי שאתה צריך לצאת. אז זה יציאת מצרים של הלילה. אבל אחר כך מתי הייתה יציאת מצרים בפועל? ביום. כי אדם שנמצא כבר ביום והוא מואר, הרבה יותר קשה לשכנע אותו שגם הוא צריך לצאת מהמיצרים. אני סך הכל, המחשבה, דיבור ומעשה שלי בצד הקדושה, ואפילו המידות שלי, גם הרגשות שלי כבר גם מוארים, ובכלל אני חושב באופן נכון, כי אני חושב על פי ההבנה האלוקית, אבל אחרי הכל, הכל לפי הגבול שלך. אתה לא מוכן לצאת מעצמך לגמרי, לצאת מהנקודה של הגבול בצד הקדושה. זה יציאת מצרים של היום. ובעצם להגיע ליציאת מצרים של יום בשלמות, זה יהיה בזמן הגאולה. שאנחנו נבין שגם עבודת השם המוארת, אם היא מוגבלת, לפי השכל והמידות שלך, ואם אתה בודק עד כמה אתה יוצא מהגבלות, ועד כמה אני יותר מאחרים, בבלי גבול שלי, אתה בודק כמה הערכת בשמה ישראל, כמה אתה מעריך, אתה יודע למדוד על השעון כמה הערכת בתפילה היום. היום הערכתי בתפילה עוד 15 דקות. אז זאת אומרת, אתה הכל מדוד לפי המציאות שלך. זה עדיין מצרים של יום, וצריכים לצאת גם מהמיצרים של היום. עד כאן ביאור אחד בעניין הזה של יציאת מצרים של לילה ויום. יש ביאור נוסף, עמוק יותר, שקשור עם מה שדיברנו עכשיו, אבל באופן שונה טיפה. המילה מצרים, כמו שאמרנו, מלשון מיצר. מיצר, יש לאדם מוח, לב, ובין המוח והלב יש את הגרון, שנקרא בשם מיצר הגרון. זה מקום צר בין הראש לגוף. הגוף זה מקום רחב, והגרון מפסיק בין הראש לגוף, והוא מקום צר. כמו שזה בגשמיות, ככה גם בכוחות של האדם, יש משהו שמפסיק
בין המוח ללב. במוח יש חוכמה בינה דעת. המוחים של האדם, הפיקוד של האדם, הכל מתחיל ממה שאדם לומד, חושב ומבין במוחו. הלב נקרא בזוהר מלכה דגופה. הלב הוא מלך הגוף. מהלב מתחילים הרגשות, הוא המלך על כל הרגשות. אדם כל דבר מתחיל ללמוד את העניין בשכל, שהוא לומד את הדבר ומבין שהדבר טוב לו, נעשה אצל האדם התעוררות של מידות, או שהוא מתקרב לדבר, או שהוא מתרחק מהדבר. איך עובר התובנות שנמצאים במוח ללב? הם עוברים על ידי מיצר הגרון. כלומר, ההמשכה מהשכל המידות, זה לא בדרך אילה ועלול, כמו שרשרת, שבדרך ממילא אני חושב, ומיד אני מתרגש. לא, זה לא עוברת ככה. נכון ששכל ומידות, באופן כללי זה נקרא אילה ועלול, אבל הסדר הוא, שחייב להיות הפסק של אור השכל, ואז זה מגיע למיצר הגרון, שזה ההפסק, ואחר כך נעשה המידות. כוונת הדברים. אדם לומד דבר וחושב על דבר. שהוא לומד וחושב על הדבר, הוא לא יכול להתעורר ברגשות. כי כשאתה עסוק להבין את העניין, אתה נמצא בתנועה של הבנה. כדי שאתה תתפעל בלב ממה שאתה הבנת, חייב שיהיה הפסקה לרגע. למדתי, שמתי את זה לרגע בצד, אני מפסיק. עכשיו אני חושב על מה שלמדתי, וכתוצאה מזה אני מתחיל להתעורר במידות. בשעה שאני עסוק בהבנת העניין, ואני שקוע במוחין של הדבר, אני לא יכול להתעורר ברגש. כי מוחין ומידות זה עולמות שונים. המוח הוא קר ומתון ויבש, והלב הוא חם. בלב יש תנועה של רצו ושוב, דפיק ודליבה, דפיקות ופעימות הלב, הלב הוא חם. מה שאין כן המוח הפוך, המוח זה קר ומתון. כדי שיהיה חיבור בין דבר שאני מבין במוח, שזה יגיע להרגש הלב, אז בהתחלה אני רוצה ללמוד דבר מסוים, ואני מתחיל ללמוד את הדבר, וכשאני לומד את הדבר, אני לומד אותו במתינות, בביטול, בשעת ההשגה, אסור לאדם להיות ברגשות. כי אם האדם נמצא ברגשות והתפעלות והוא לא מיושב, הוא לא יכול להבין את הדבר שכל. כרגע הוא צריך להיות במתינות לשבת ולהקשיב היטב לדברים. מידות זה משהו הפוך לחלוטין. התעוררתי ברגש, אני בהתפעלות מהדבר. כולי בעקבות הדבר בחום פנימי שדורש ממני לעשות איזה משהו. זה עולם של רגש, חמימות, וזה עולם של מוח של שקט, פנימיות. חכמים אומרים, סבא דעתו היא שטים ושקר. האדם המבוגר, המוחין שלו בהתיישבות. הצעירים שאצלם המידות בהתעוררות, הם נמצאים במצב של, בלשון העולם, הומל תומל. הם כל הזמן רצים, גואשים, כי אצלם המידות יותר בהתרגשות. כשאדם מתבגר, המוחין יותר המוחין יותר בולטים אצלו, המוחין יותר בפעולה, אז הוא יותר בהתיישבות. הוא נמצא ביישוב, מוחין יש לו יישוב, התיישבות. אז איך עוברים ממוחין למידות? בין מוחין למידות יש מיצר הגרון, שזה הפסקה מהמוחין ואפשרות להוריד את הדברים למידות. כמו שהזכרנו כמה פעמים, שכדי שיהיה צמיחה של פרי, צריכים שיהיה גרעין. אבל הגרעין בעצמו לא מצמיח. הגרעין נרכב, ושהגרעין נרכב בארץ, הוא מעורר את כוח הצומח שבארץ להצמיח. כלומר, יש לנו מציאות אחת של גרעין, וכדי שיצא מזה פרי, צריך להיות ממוצע באמצע. מה זה הממוצע באמצע? הריקבון של הגרעין. בלשון החסידות, בין יש ליש, צריך להיות עין באמצע. בענייננו, בין לימוד והתבוננות במוחין, לרגש והתפעלות הלב, חייב שיהיה באמצע איזה רגע של עצירה, ואז יכול להיות התעוררות עמידות. ככה זה בכל דבר בעולם. גם שאדם לומד דבר שכלי,
והוא רוצה כרגע להשיג דבר שכל יותר עמוק שבא מכוח המשכיל של האדם, אז צריך להיות רגע שהוא עוצר לרגע, כי אם אני כרגע עסוק בהשכלה עכשווית, אני לא יכול להבין השכלה יותר גבוהה. אני מפסיק לרגע, נח, ואז פתאום מתחיל לרדת רעיון חדש שאני יכול לקבל אותו. כלומר, כל דבר שבעולם חייב שיהיה עניין של ביטול בין דרגה אחת לדרגה שנייה, שבאמצעותה אפשר לקבל את הדרגה הגבוהה ביותר. הדבר הזה נזכר בחסידות הרבה פעמים, גם בנוגע לעניין של שבע יפול צדיק. למה הצדיק נופל? הוא לא נופל. כשהוא עולה ממדרגה למדרגה, הוא צריך לעבור איזה רגע של עין, וזה נקרא כביכול נפילה, כדי לקבל איזה דרגה גבוהה יותר. נחזור לענייננו, בראש יש את המוחין, חוכמה בינה דעת, בלב יש את המידות, חסד גבורה, ידיים זה החלק המעשי. מיצר הגרון הוא לא חלק מהספירות. מה התפקיד של מיצר הגרון? זה העין, המעבר בין מוחין למידות. זאת אומרת, זה ההפסק, הביטול, הרגע שאתה עובר ממקום למקום. במקום הזה, שאין לך לא מוחין ולא מידות, זה מקום שצריכים מאוד להיזהר. כי שהעניין נמצא במוחין, אתה מואר. שהעניין נמצא בלב, אתה מתרגש. אבל ברגע המעבר בין מוחין למידות, שמה יכול להיכנס עניינים בלתי רצויים. בלשון החסידות, במיצר הגרון, יש מקום לעורף. מצד אחד זה עורף, מצד אחד זה גרון. העורף זה אותיות פרו. איפה פרו שהוא מלך מצרים יכול להיכנס ולבלבל את האדם? אם האדם נמצא במוחין וחי את עבודת השם בחוכמה ובינה, הוא מואר. אם הוא חי את עבודת השם בלב ובהתרגשות ובחמימות, פרו גם לא נכנס. אבל כשאדם נמצא במעבר בין המוחין למידות, שם יכול להיות יניקה ליצר הרע, שם יכול להיות יניקה לפרו, פה צריכים להיזהר, ברגע הזה של מיצר הגרון. נשאלת השאלה, אז למה שלא נשאר רק במוחין? נשאר רק במוחין, ולא נעבור את מיצר הגרון, ואז היצר הרע לא יגיע אלינו. כי היצר הרע, הפרו נכנס בין המוחין למידות, ברגעים בבין השמשות, ברגעים שאתה נמצא בנקודת מעבר, שאתה לא נמצא לא במוחין ולא במידות, ואז הוא נכנס. למה צריכים להעביר את העניין למידות? נשאר רק במוחין. התשובה פשוטה. ברגע שהאדם נמצא רק בהבנה שכלית, יכול להיות שההבנה השכלית תשבש את דעתו במובן מסוים. התכלית הרי להגיע למעשה בפועל. והתכלית להגיע למעשה בפועל, בפה, בידיים וברגליים, שהדברים יעשו מתוך חיות ושמחה. כלומר, חייב להיות שהעשייה תהיה חדורה מתוך שמחה. ברגע שהדברים נעשים ללא עניין של שמחה וחיות, הדבר לא מושלם, והוא לא מעשה חי ואמיתי. מעשה חי ואמיתי שאדם עושה את הדברים לא מצוות אנשים מלומדה, שיש לו חיות בתורה ומצוות. במיצר הגרון הזה, כמו שאמרנו, שם יש אכילה, שתייה, שם יש הרבה תאוות במקום של מיצר הגרון, כי סוף כל סוף כל ענייני התאוות קשורים עם אכילה ושתייה, שם יכול להיכנס דבר בלתי רצוי. אבל אם האדם יישאר רק במוחין, מוחין יכולים להיות בקרירות. ומוחין הם בהגבלה. חייב שהאדם יהיה גם בהתרגשות והתפעלות, כדי שיהיה לו שמחה בעבודת השם. כמו שאנחנו רואים שלעיתים יכול להיות אדם שמשיג דבר במוח, ויודע שהקדוש ברוך הוא בא לבית, ויודע שאין עוד מלבדו, ויודע שהעיקר זה תורה ומצוות, והעולם זה רק תפל בשביל תורה ומצוות. אבל ברגע שמתנגש לו משהו שהוא רוצה, או העולם הזה מספר לו, עם מה שהוא יודע במוחו, לפעמים הוא דוחה עניין של מצווה בשביל ענייני העולם. לפעמים הוא דוחה את זה לזמן מסוים, כמו שאמרנו, הנחות העולם, ולפעמים הוא מזיז את זה לגמרי. אבל אתה הרי יודע את הדברים במוח,
ואתה מאמין בזה לחלוטין, ואתה גם מבין את הדברים, היה צריך להיות בדיוק הפוך. אם תתנהג לפי מה שאתה יודע ומבין שאין עוד מלבדו, היית צריך לדחות את כל ענייני העולם בשביל לקיים מצווה. בפועל מה קורה אצלנו? לפעמים האדם דוחה את ענייני הקדושה למרות שהוא מבין בשכלו. למה? כי השכל הוא עדיין קר. השכל הוא מתון, הוא בהתיישבות. אני מבין שזה ככה, אבל עדיין זה לא מדבר אליי, זה לא מחייב אותי. בלשון הזוהר, אם אין את הדעת שמחבר את המידות של האדם, אז אין לו את המפתח לעצמו. האישיות של האדם במידות שלו. אז הדעת שהיא המחברת בין המוחים למידות, נקראת בזוהר מפתח של כל המידות. כי ברגע שאדם מתבונן ומתעמק ומפנים את הדברים, אז נהיה חיבור בין מוחין למידות. מוחין לבד זה יכול להיות אמת, נכון, אבל קר, וזה עדיין לא פועל עליו. לכן האדם חייב שהמוחין יגיעו לתוך המידות, וזה חייב לעבור דרך מיצר הגרון. צריך לצמצם את אור השכל, להכניס אותו לתוך המיצר הגרון, שיהיה התאורות של המידות. בלשון הפסוק, וידעת היום במוח, אבל והשבות האלה לבביך, לא מספיק ידיעה והשגה שהשם הוא האלוקים במוח, זה צריך להגיע גם אל הלב. זה יציאת מצרים, להעביר את המוחין דרך המיצר הגרון במידות. בזה עצמו יש שתי מדרגות, יש יציאת מצרים של היום ויש יציאת מצרים של הלילה. כתוב בפסוק, נפשי הביתיך בלילה. מה זה נפשי הביתיך בלילה? מסביר הזוהר הקדוש שלילה, ברגע שאדם נמצא במיצר, אז הוא פתאום משתוקק מאוד להשם. זה בפירוש הפשוט. הפירוש הפנימי, מה זה נפשי הביתיך בלילה? שאדם מתבונן שהקדוש ברוך הוא נותן לו חיים, והוא נותן לו כל מה שהוא צריך, אז הוא מתעורר באהבה להשם, כי הוא מרגיש שזה כל החיות שלו. זה החיים שלו, זה המשפחה שלו, האלוקים נותן לו את כל זה, והוא מתענג מאוד מהחיים שלו, תענוג החיים, ולכן הוא אוהב את השם שנותן לו את החיים. יש לו מזה תענוג נפלא. אם יגידו לאדם, ניתן לך את כל התענוגים שבעולם, אבל חס ושלום נפגע בחיים שלך, האדם לא יסכים בשום פנים ואופן, כי התענוג של החיים הוא תענוג גדול. ברגע שאדם מבין שהקדוש ברוך הוא זה החיים שלו, והוא נותן לו את החיים, זה מעורר את האדם לאהבת השם. זו דרגה יפה מאוד, אבל זה נקרא לילה. למה זה נקרא לילה? כי אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא לפי מה שהוא מחיה אותך, לפי מה שהוא נותן לך. כשאתה נזכר נפשי ויתיך, אני נזכר שהוא הנפש שלי, והוא מחיה אותי והוא נותן לי את הכל, לכן אני אוהב אותו, לכן אני מודה לו, לכן אני משבח, לכן אני מתפלל. כלומר, ההיכרות שלך עם הקדוש ברוך הוא, זה לא כי הוא אלוקים והוא גדול והוא אינסוף. ההיכרות שלך איתו, כי הוא עושה לך טוב. זה נקרא לילה, אתה בלילה. אתה במרכז, ומכיוון שהקדוש ברוך הוא כל כך עוזר לך, ומסייע לך ונותן לך, אתה מתבונן בזה ואתה רואה את הנתינה ואת ההשגחה האלוקית על כל פרט ופרט, לכן אתה רוצה להחזיר לו עניין של אהבה. זה אהבת השם, אבל זה אהבה שנקראת בשם לילה. מה ההבדל בין יום ללילה? ביום רואים את הדברים איך שהם באמת. בלילה, מכיוון שזה חשוך, אתה לא רואה את הדברים איך שזה באמת. בענייננו, אתה אוהב את השם לא מצידו. אתה אוהב את השם מה שזה נוגע לך, מה שהקדוש ברוך הוא חיי נפשך, ומה שיש לך אינטרס ממנו, אינטרס גשמי או אינטרס רוחני, לכן אתה אוהב אותו. זאת אומרת, אתה לא רואה אותו נכון, אתה מעמיד אותו כאמצעי שמשרת אותך. זה אהבת השם, אבל זה אהבת השם של לילה. על זה אומר הפסוק, נפשי הביתיך בלילה. הלוואי שנאחוז בדרגה הזו, אבל זה עדיין נקרא נפשי הביתיך בלילה. זאת אומרת, אתה לא רואה את הדברים איך שהם, אתה רואה איך שהדברים עומדים שאתה במרכז, וכמה שהאלוקים נותן לך יותר חיים ויותר ויותר, לפי זה אתה מתעורר בעניין של אהבה. מה זה עניין של אהבת השם של יום? שאדם לא מתבונן מה שאלוקות עושה לא טוב,
אומר, הקדוש ברוך הוא זה עצם העניין, זה הדבר האמיתי, אלוקות זה דבר בעצם זה טוב, המלך מלכי המלכים, זה המציאות האמיתית והבלעדית והיחידה, לא בגלל שהוא נותן לי יותר או פחות, בגלל שזה האמת, תכלית האמת, מהמיטה תימצאו, נמצאו כל הנמצאים, זה הדבר בעצמו. אדם מקבל מפגש עם המלך, אחד נפגש למלך ואומר, המלך נפגשתי, אתה נותן לי איזה תלוש מזון? ואחד המלך קורא לו, אז הוא נכנס לחדר המלך, הוא מסתכל על המלך, הוא רוצה לשמוע מה המלך אומר. נו, ההבדל ביניהם זה כרחוק מזרח עם מערב. שניהם היה להם מפגש עם המלך, אחד במפגש אמר למלך, באתי שתיתן לי תלוש מזון. אוקיי, זאת אומרת, אותי אתה לא רוצה להכיר, אתה רוצה מה אני יכול לתת לך. ואתה יודע את הכתובת. טוב, אני אתן לך תלוש מזון. השני, הוא בא למלך, הוא אומר, עכשיו אני רוצה לשמוע את המלך, אני רוצה להיות איתו, רוצה לשמוע אותו, להכיר אותו, להתחבר אליו, אני רוצה להיות איתו לא בתור אמצעי בשבילי, אלא פשוט להכיר אותו ולהיות איתו. עד שקיבלתי מפגש עם המלך, אני אדבר עליי? בעצם לכן בתפילת העמידה, אנחנו קודם מדברים בשלוש ברכות הראשונות, גדלות השם, מחיי מתים, רופא חולים וכו', ובסוף עוד הפעם, ובאמצע שמבקשים בקשות, הבקשות צריכות להיות, מכיוון שאני רוצה לגלות אותך בעולם, תיתן לי את הבריאות והפרנסה שאני אוכל לעשות את זה. אבל לא שאני רוצה את זה בשבילי. נכון שאם אדם נמצא במצב שהוא מבקש לעצמו, זה גם טוב, אבל זה נקרא עבודת השם של לילה. אתה במרכז ואתה נפגש איתו כספומט אינסופי, שיכול לעזור לך במקום שאתה נמצא. בסדר, אתה יודע את הכתובת, זה נקרא לילה. יום הכוונה לומר, אני נפגש אליו כי אני רוצה אותו. כולנו זוכרים מה שאדמור הזקן היה אומר בשעת דביקותו. אדמור הזקן היה אומר, אני לא רוצה את הגן עדן שלך ולא רוצה את עולם הבא שלך, אני תאב ורוצה להיות איתך ממש. אבל זה גן עדן שלך. כן, אבל הגן עדן שלך זאת אומרת, זה עוד פעם איזה סוכריה רוחנית לתת לי. אני רוצה להיות איתך בעצמך. זו דרגה גבוהה. שאדם מחפש להיות, הוא תאב למלך בעצמו. הוא לא מחפש את האור המוגבה, ולא מחפש את היכלות, ולא מחפש את הדברים הרוחנים שמסביב. הוא רוצה להיות קשור לנקודה, ולהתחבר לנקודה בעצם. הוא רוצה את המלך בעצמו, ולהתחבר אליו. מי לי בשמיים ממך לא חפצתי בארץ. כלומר, הוא לא שואל את עצמו, מה יצא לי שאני יקיים מצווה? מה אני אקבל על זה? איזה תועלת גשמית? איזה תועלת רוחנית? איזה דרגה רוחנית אני אקבל על ידי זה? מי צריך לחשוב על דרגות? אתה נמצא עם המלך בעצמו. אתה נמצא איתו בעצמו, שכר מצווה מצווה. אתה נמצא איתו בעצמו. זה נקרא יציאת מצרים של יום. שהוא מחפש את עצם הנשמה, הוא נמצא במקום מואר, אבל הוא יכול להסתכל על ההיכלות ועל הגן עדן, או על כל מיני דברים רוחניים טובים, אז זה עדיין נקרא בדקות נפשי ויתיך בלילה. הוא נמצא עדיין בדרגה של לילה, ויש שהוא רוצה את המלך בעצמו. איך צריך להיות סדר העבודה? סדר העבודה צריך להיות מן הקל אל הכבד. קודם צריכים לצאת מיציאת מצרים של לילה כפשוטו, כמו שדיברנו בתחילת הדברים, שהיצע הרע מתגבר על האדם. לאחר מכן צריכים לצאת מיציאת מצרים של מידות. מידות, אתה בהתרגשות, אבל מזה שאתה כל כך בהתרגשות, ההתפעלות יכולה להביא גם לפעמים שאתה קצת חושב על עצמך בתוך ההתרגשות וההתפעלות שלך. אז זה יציאת מצרים של מידות. ואחר כך יש יציאת מצרים של מוחין, שמוחין ומידות זה גם סוג של יום ולילה. מידות זה יותר אני, זה יותר לילה, ומוחין זה יותר חושבים על העניין. כי מוח הכוונה לומר זה אובייקטיבי, מידות זה סובייקטיבי איפה שאני נמצא. זה ההבדל בין מוחין למידות. אז באופן כללי יציאת מצרים של לילה, זה אני במרכז, המידות מה אני מרגיש, או מוחין, בוא נחשוב על העניין, לגופו של עניין, זה לילה ויום. ועוד יותר בדרגה יותר גבוהה, יש מה שאני נמצא ורואה איך שהשם מחיה אותי ונותן לי, זה נקרא בלשון החסידות ייחוד התתאי. אני רואה את הקדוש ברוך הוא ומייחד את שמו, אבל עדיין אני נמצא, אני במרכז ואני מרגיש את החלק שלי עדיין, ואני מרגיש כמה הוא עוזר לי ונותן לי גשמי ורוחני, אבל עדיין נפשי ויתיך כי אתה חיי נפשי, כי אתה נותן לי
גשמיות או רוחניות, גן עדן, עולם הבא, אבל אני במרכז. זה עדיין לילה. מגיעים אחר כך, אחרי יציאת מצרים של הלילה, מגיעים ליום. לילה כיום מהיר, הכוונה לומר, אתה חושב על העניין, על הכוונה האלוקית. אתה רוצה לצאת מהמיצר הזה. אתה רוצה לפגוש, אתה תאב למלך בעצמו. אתה רוצה לגשת אליו בעצמו. השלימות הזה של יציאת מצרים, שעלה לומדים בפרשת השבוע, כי מי צאתך מארץ מצרים הרינו נפלאות, שניצא מכל המיצרים, לא רק מיצרים של לילה כפשוטו, אלא היום למדנו שלילה זה יהודי שאוהב את השם כל הזמן, אבל כי הוא חייך, נפשי הביטיך בלילה, להגיע זה כבר יהודים של הגאולה. בזמן הגאולה, יציאת מצרים תהיה, שלא נחשוב מה החלקים הרוחניים והטובים שאנחנו מקבלים לעצמנו. נחשוב על העניין בעצמו. אבל תאימה מזה צריך להיות כבר עכשיו. כל אחד צריך שיהיה לו איזה רגעים ביום או בשבוע, שישנם מעשים מסוימים שהוא עושה, לא בשביל שום עניין גשמי, ואפילו לא בשביל שום עניין רוחני. למה אני עושה את זה? כי זה המלך בעצמו. לא מכיוון שהמלך ייתן לי להראות לי את ההיכלות, וייתן לי איזה דרגה רוחנית. לא, כי אני רוצה את המלך בעצמו. ובנקודות מסוימות שאדם עושה דברים כי זה המלך בעצמו, זה נקרא יציאת מצרים גם של היום, שהיא מקרבת ומזרזת את הגאולה האמיתית והשלמה, עליה נאמר בזוהר, כי מי צאתך מארץ מצרים הרינו נפלאות, שיציאת מצרים הייתה 1/50 מהניסים שיהיו בקרוב ממש בגאולה הקרובה.